עמית ועידן הולכים ברחוב. הגבאי של הבית כנסת רואה שחסר 2 למניין. הוא הולך ברחוב פה, הוא רואה אתכם הולכים ככה, שימו לב, שימו לב, אתם הולכים ככה, שימו לב. ואז הוא קורא לכם, אומר לך, עמית, עידן, תגיד מה? בוא תשלים עניין! אתה נזכר שאתה גדול, כי רק ילד בן 13 יכול להשלים עניין. נכנס ומברכים אותך, הבאנו שלום עליך. גביים, גביים! הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום, שלום, שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, יעשה שלום. איזה יופי. לנו, לנו, ולכל ישראל.